אני מבקש מחבר הכנסת אלי אלאלוף להגיב, להתייחס. אני חייב להגיד שהדוח הזה הוא נולד מחברות בין שני אנשים, מאיר כהן ואני. מאיר כהן ביום שנבחר ונשבע להיות שר, תחנה ראשונה שמאוד ריגשה אותי, זה היה הבית שלי. הוא בא הביתה ואומר לי, נו, עכשיו בוא נעשה מה שאתה רוצה ומה שאני רוצה. אשתי שעמדה מאחוריו, עשתה לי ככה. כי 3 חודשים לפני כן הודעתי שאני פנסיונר. אבל למאיר, אתם יודעים, זה פשוט אי אפשר לסרב לו. אז אמרתי, בואו נגשים חלום שלנו. שנינו באנו מהעוני. ויצאנו מהעוני. בואו נעשה שזה יהיה תוכנית לאומית, שנדע להוציא מהעוני. שהמערכות ידעו להוציא מהעוני. ודאי תקנו אותי אנשי המקצוע המדהימים שהיו בוועדה, באמת, אני גיליתי את השכנה שלי, לא ידעתי, רק שמתי עוני באר שבע בן גוריון ויצא השם של מיכל. ככה, ואמרו לי, תלך לג'וני, אבל ג'וני תזהר, הוא לא יסכים איתך. אז אמרתי, זה נפלא, זה שמראש יש לי התנגד, זה סימן טוב. וככה הקמנו ועדה, צוות, באמת אני חושב יותר צוות מאשר ועדה, של כ-50 איש, כולם בהתנדבות מלאה, שהשקיע כמעט 1.5 שנה בזה. לא ידעתי לתכנן את העיתוי, אבל יצא ככה, כי בפוליטיקה, בחיים הציבוריים של המדינה, אין עיתוי מתוכנן, זה שהכל מקרי. יש כאלה שזה הכל מלמעלה, שיגידו גם. הדוח של העוני הזה הוא פשוט דוח של חשיבה משותפת, של אנשים שרצו ביחד לייצר דוח עם כותרת קשה. יש בדרך כלל מלחמה באיידס, פה זה מלחמה בעוני. והיה לי ויכוח עם מאיר, מראש אתה מכריז על מלחמה. אמרתי לו, כי אצלנו אנחנו מנצחים רק במלחמות, לא יודעים לנצח בחיים הנורמליים. אז בואו נלך על זה. ובו גם ניגש אחרת. יש את הדוח המדהים, המבוסס, המדויק של הביטוח לאומי כל שנה, דוח העוני. אבל הוא לא דוח שמציע פתרונות. ודאי לא בתחומים שהעזנו ללכת אליהם. ולכן הדוח הזה ניסה להיות מקיף, אבל שניתן יהיה לבצע אותו. וזה אולי הדבר הראשון, שההחלטה המרכזית של כל הצוות ביחד, בהתלבטויות שהיו לנו, בו גם אם נצמצם את הדרישות של העוני הזה, של הפתרונות העוני, שזה יהיה בר ביצוע. ולכן נכנסנו לתחומים שאף אחד לא הכניס אותם לפני כן. אחד המרכיבים שמדרדר ומשאיר בעוני, חברים, זה לא הגובה של הקצבאות, זה חוסר פתרונות בדיור ציבורי. ועוד כשעושים מצווה ואומרים בוא נמכור לדייר את הדירה, לוקחים את הכסף ובונים כבישים ביהודה ושומרון. 3 מיליארד שקל של חוק של רענן כהן, שם הם על הכביש. מה זה אומר? שזה לא רק ביצוע, זה סדר עדיפות פוליטי. ואני לא הייתי איש פוליטי לפני כן, לא חלמתי בכלל שאני אגיע לכנסת, לא חשבתי שזה רצוי, אפילו למרות שעכשיו יש לי דעה מבולבלת קצת. אבל שנבין, העוני זה לא תופעה שתיגמר לעולם, שיהיה ברור, תמיד יהיו אנשים שיהיו בעוני. תמיד צריך להילחם בעוני. תמיד יש כאלה שיגיעו לעוני. אני לא מדבר על אלה שדורי דורות בעוני. זה לצערי היום כמעט אין מוביליות שתאפשר את התזוזה הזאת. אבל שיהיה ברור. באמת אני פה קופץ להודות למכון טאוב. תמשיכו, רק שלא תפסיקו אחרי מעקב של שנה אחת. גם אם ג'וני יתעייף, תביאו את ג'וני אחר. תעשו את זה.
אתם לא יודעים מאז שקיבלנו את הדוח שלכם כמה דברים השתנו. ואני אומר את זה מבפנים. עד שבעוד 10 ימים שר האוצר בעצמו רוצה לבוא לוועדה, ועדת הרווחה, ולדווח בעצמו על העוני. ואתם כמובן מוזמנים, הוועדה פתוחה. זה אומר שהעוני זה התמודדות מתמדת, לא תיגמר. אבל עם תשתית חקיקתית מסודרת, עם מערכות מתפקדות, כולם, כולל מה שעכשיו משפחתי, חרלבז, חייבים להישען, ואני בא מהסקטור השלישי, הפילנטרופי, שהוא סקטור אדיר, שהוא מכוון את המדינה שלא יהיו לכם אשליות, במיוחד שהמדינה, הממשלה, פחות ופחות מסוגלת לבצע. ותיקחו את זה בחשבון. ביטוח לאומי זה מכונה מדהימה. עם טענות, עם זה, כשמשחטים מיליונים כל שנה, אז מותר גם לבוא בטענות אליהם. אבל אני רואה שבאמת שאר המשרדים הממשלתיים, חלק גדול, החברתיים דווקא, הם לא מסוגלים לבצע. אני לא מקנא במיכל חברתי שנכנסה לשם. היא תגלה כמה זה מסובך. ואני אוסיף כמה הוא כבר עוד יותר פחות מקצועי ממה שהוא מתיימר להיות. אז צריך לשנות חוקים, צריך לייצר חוקים. וכדי להיות מודעים לעוני, חברים, כל אחד מאיתנו חייב לחשוב עוני. עשיתם כנס בשכונת עוני לשעבר. אתם יודעים מה קרה לאנשים שעפו מפה? במקרה הטוב ביותר הם בקטמון ט'. אנחנו דיברנו בדוח שלנו בשכונה שווה מה עושים משכונת עוני. צריך לשנות חוקים, והחוקים הבסיסיים, אני אתן לכם דוגמה של השבוע. הביאו לי לוועדה כוועדה של הבריאות גם את נושא תרומת הביצית ושימוש בביציות לנשים שרוצות להיכנס להיריון. אז הביאו הצעה, קל מאוד, מי שרוצה לתרום, וזה אדיר, וזה אני בשבילי, זה תרומה אישית מדהימה, רוצה לתרום, מקבלת פיצוי על תרומת הביצית שלה, 20,000 שקל. יפה. אבל מי שרוצה לקבל את הביצית הזאת, היא צריכה קודם כל לשלם 10,000 שקל, והטיפולים זה מביא לפעמים עד 30,000 שקל. מי יכול ליהנות משירות כזה? רק לא עניים. וזה נראה טוב, לא? בוא נצביע, אמרו לי. אלאלוף, נו, זה תקנה, צ'יק צ'ק תעשה את זה. תחזרו, תביאו פתרון ל-25% מהאוכלוסייה, שהיום לא יכולה ליהנות, ואם היו מודעים שאפשר ליהנות מהשירות הזה, אני בטוח שהיו כבר 50-60% מכמות האנשים שחיים היום בעוני, שהיו יכולים גם להגיע לשירות החשוב, שזה זכות בסיסית של כל אישה לעשות את זה. הבעיה שלנו היא גם המערכת. באו בטענות ובצדק. אני נלחמתי, חשבתי שאם זה במשרד ראש הממשלה, יהיה מטה מתפקד וכו'. היום אחרי מה שאני יודע, רק שלא יהיה שם. כי התחמקו מזה שלקחת אחריות. אני יכול להגיד את זה, אני פוליטיקאי. יש לי עוד איזה 2 חסינות, אני יכול להשתמש בה. לא שם. אני יודע שהיום הדוחות שיוצאים בנושאים חברתיים, כמו הדוח על הגיל הרך של משרד ראש הממשלה, זה התחמקות מתמדת מלקיחת אחריות. לא שם. יש גם שר מסוים שבא אמר לי, אלאלוף, תן לי. אני רק מזכיר לכם שאני חבר כנסת. האיש של המחוקק, לא באחריות ביצוע, אבל איפה שאין איש, אני משתדל להיות. אז לקחתי אחריות על דוח העוני, ולא תפקידי. ולכן אני בדרך המסוימת שלי, אני מגיע לזה שהיום יש בכל משרד אחריות על דוח העוני. כי נאלצו לבוא לוועדה שלנו בחודש יוני ולתת דוח
איך העוני יתבטא בתקציבים של המשרד. אז אם אני מוציא טכנית את הביטוח לאומי, המשרד הכי חלש בתקצוב זה משרד הרווחה. כולל זה שבעלה את משרד העבודה. ולכן צריך להילחם, להמשיך להילחם. לא לבד, לשמחתי יש לי ראש מפלגה שנאמר כבר עליו, ואני מאמין שזה נכון, כי אני רואה את זה, עם מדיניות חברתית מובהקת. שיהיה ברור, המשרדים שגדלו בתקציבים שלהם, והתקציב הדו-שנתי הקרוב, זה רווחה, בריאות וחינוך, וזה מצמצם לא מספיק בעיניי את הפער שיש היום בין ההשקעה בתחומים החברתיים לבין התוצר הלאומי. אנחנו חייבים להמשיך ולהגדיל את זה. קצבאות זה גדול. תדעו לכם, אתן לכם מספרים שאמרו לי, זה רק לידיעתך, אבל זה לא נראה לי סודי כזה. הביטוח לאומי עד סוף 18 ייהנה מתקציבים בזכות, אני אומר לכם, בזכות שלמה צנוע. סליחה שגם שלמה חבר שלי, לפני שהיה בביטוח לאומי. ייהנה מ9.7 מיליארד שקל תוספת לאוכלוסייה שאני מודה באשמה. שכנעתי את שר האוצר להוציא את הקשישים מתחת לקו העוני, ולפי חישוב שהוגש לי רק אתמול בערב על ידי הממ"מ של הכנסת, מרכז המחקר שלנו בכנסת, שב-2018 להתחשב וזה, יבוא דניאל גוטליב ואומר, אבל קו העוני ישתנה וזה, אתה צודק, כל הדברים אתה צודק, אבל המטרה שלנו שב-2018 לא יהיה קשיש שחי מתחת לקו העוני המחושב, המתוקן, המעודכן. זה הישג אדיר, לא היינו חולמים ביחד. ואני לא אומר על סטטיסטיקה, אלא על תקציבים קיימים ב-17-18, בתקציבים שעובדים אנחנו עכשיו עליהם. אנחנו ביטלנו את נושא, למשל, ההמתנה להיכנס לקצבת זקנה לאנשים שלא עבדו מהתחלת הפעילות המקצועית שלהם. אמהות בית, אחות בית, עולים חדשים, שהוותק שלהם נחשב רק משנה 11. תוספת אוטומטית, ב4 שנים פרוס, זה נכון. יקבלו הכרה בוותק מהיום הראשון שהגיעו לגיל שמזכה אותם בקצבה. זה מהפכה. זה לא כתבנו בדוח. אבל זה לא להוציא קשישים מהעוני. קצבאות, שיש להם גם היבט היסטורי, שלא רצו להכיר בקשישים ממרוקו, מאלג'יר, מעיראק, ממדינות מסוימות, כנפגעי השואה, התחילו לקבל כסף. לא מספיק בעיניי. השנה. זה גם כן קצבה. קצבה שמתקנת את העיוות של העולים שבאו מברית המועצות ללא פנסיה או עם פנסיה של $50. אתם יודעים כמה זה? ותיקנו את זה בחוק. ותיקנו את זה, וזה כל הסעיפים שאני אומר, זה לא חד פעמי, זה בבסיס התקציב, חברים. זה סכומים אדירים, אבל אם נבוא לראות פר אזרח, לצערי, זה לא מספיק. אני מסכים איתכם. כשמדבר ידידי שלמה על הסיפור של החיסכון לילדים, שאני מודה באשמה, כשדיברנו בוועדה על זה, אני סיפרתי סיפור של אמא שלי. חמה בזאטו, היא המשפחה שלך. כבוד. זה שמפני שכמשפחה ענייה, אמא שלי הייתה אומר לנו כל הזמן, לא הכל תבלעו היום. קצבאות ילדים יודעים שרק השם הוא לילדים. זה קצבאות משפחה ברורות. עכשיו פעם ראשונה, אמר את זה שלמה, זה באמת מגיע לו, אני לא הייתי מאמין. הוא הסתיר ממני רק פה, סיפר לי בפרוזדור פה. אתם יודעים מה זה להפעיל עכשיו תוכנית שכל ילד ידע שכדאי לו לעתיד שלו יחסוך? זה חינוך. זה לא רק הסכום האדיר שזה דורש,
זה אומר שהעוני זה התמודדות רב-מערכתית בכל התחומים. אחת הנקודות שגיליתי בזכות ג'וני, כשדיברנו על הנושא של היכולת של העובדים הסוציאליים, ובינינו יש להם הרבה מה לשפר את תפקודם. שלא נחשוב שזה הכל טוב. העובדים הסוציאליים לא הוכשרו באף אוניברסיטה, והיו בוועדה 5 נציגים מ5 בתי ספר לעבודה סוציאלית. לא הוכשרו מה זה מודעות עוני. מותר להם לבחור כאופציה קורסים. לא הוכשרו לזה. למרות שאני חושב שבדברים כאלה, כמוני, רותי, אני כמוך. אין לי תואר ראשון, לא שני, לא שלישי, לא רביעי, בוודאי פחות ממך, אני יודע. זה אינטואיציה, זה רגש, זה הבנה. אני זוכר בבית ספר במרוקו, בפז של אליאנס, היות ואני באתי מ10 ילדים, מספר 9, ודאי שאמא שלי לא שילמה לעוזה בפריז את החזקת 2 האחים הגדולים שלי. אבל בבית ספר קיבלנו כל מיני הטבות, בלי לדעת שזה מפני שאנחנו עניים. והמורים לא מקבלים הכשרה מתאימה כדי להתייחס לילד העני כפי שצריך. אז גם המערכת החינוך, וידידי שי פירון, כשבאתי להגיד לו, יאללה, נו, אתה משלי, לא? מתי מכשירים את המורים לזה? הוא אומר, השתגעת, בואו נכשיר אותם רק שילמדו את הילדים לחצות את הכביש. מספיק להכשיר את המורים, שיעבדו קצת, זה עבודה. נושא של השיכון, חברים, אנחנו מאוד רחוקים מהפתרונות הנדרשים. להחזיר את כמות הדיור הציבורי הנדרש למצב ההתחלתי אחרי החוק של רן כהן, אנחנו חייבים 55,000 יחידות דיור. אתם יודעים מה זה? תכפילו רק 1,000,000 שקל. איפה מוצאים סכום כזה אדיר? אז השנה יהיו כ1,000 יחידות דיור, חלקם בבנייה חדשה, חלקם ברכישה, אבל יהיה תקציב לזה. גם בנושא בריאות, חברים, שלא יהיו לכם אשליות. בניית בית חולים באסותא, אשדוד, זה בית חולים שאמור לשרת את העניים של אשדוד, שזה שליש מהעיר, העיר שנחשבת לחזקה וכו'. זה אומר שהאוכלוסייה צריכה לבוא. הגדלה של בית חולים סורוקה, חייך, תדע לך, זה בזכותכם. בזכות הגדלת האוכלוסייה הבדואית בנגב. ולא מספיק. מדברים כבר על הקמת בית חולים שני, אבל 40 שנה לא בנו בית חולים אחד במדינה שלנו. אחד, רק הגדילו. אז מי שהיה בסורוקה, שלמה, אני לא יודע אם הייתה בזמן האחרון, מאז התקופה שלך, סגרו את העמודים מתחת לבניינים ועשו מזה מחלקה להתאוששות לבעיות ראש. אני אומר שאין תחום שלא מדבר עוני. אין תחום שלא זקוק לטיפול בעוני. אני שייך לקבוצה שמזמינה ביקורת. תודה. שאמרתי, אני לא תלוי באף אחד, במיוחד שהפעם אני אעמוד בהבטחתי, רק הקדנציה הזאת אני בכנסת. אז אני לא תלוי באף אחד, רק באשתי. אני רוצה להגיד לכם, הדוח אפשר לתקן פה, אפשר להוסיף, יש לי פה מספרים, החברים שלי מדהימים, עשו לי עבודה, שאני יכול להגיד לכם, תראו, נושא של ילדים, חיסכון לילדים, זה רק 3.4 מיליארד שקל, להגיד לכם שהנושא של תוספת ותק לקשישים זה רק 450 מיליון שקל, ואני יכול להמשיך ולהגיד הגדלה קצבת השלמת הכנסה לזקנים, זה רק 1,810 מיליון שקל, ועוד 600 מיליון שקל למצב של מקבלי קצבת נכות וכו'. כל זה לא מספיק. זה אף קצבה, בצורה חד משמעית, החברים שלי ישרו בטוח, לא תוציא מישהו מהעוני. רק שילוב של המערכות שיעבדו ביחד, דבר שלא קל לקבל, שתבינו.
זה לא חשוב, ואחד יש לו ודאי 1,001 סיבות להסביר את זה, אז תרשו לי לסיים את החלק הזה. אנא מכם, מכון שלך ג'וני, טוב, פליז, תמשיכו ביותר סט, ואם אפשר אפילו בדוח ביניים בשנה, בדוח שנתי, תעשו מעקב מתמיד על עשיית הממשלה ושאר הגופים. תראו לי שיש מדיניות מסודרת ולא שנוררות כדי לטפל בבוגרים שחבר שלי רוצה לראות באוניברסיטאות. לא שנוררות, לא מותנה בגיוס כספים. מה גם שאני לא בטוח שכל הגיוס כספים שכאילו נעשו בשביל הבדואים ובשביל העניים של עיירי הפיתוח מגיע למטרות האלה. אחרת, הערה, אתה פוגע בי. אני באר שבעי. אתה יודע, שכן של מיכל בשכונה ישנה, לא הסנובי. אני ב-17 לחודש, אני בצפון, עם אוסאמה סעדי, כי הוא הזמין אותי, תבוא לדבר על העוני בשכונות שלנו, ביישובים שלנו, אני שם. אני הולך לפגישה עם 200 סטודנטים מערבי, תארו לכם, יישוב של 15 עד 20 אלף תושבים, ש200 סטודנטים לומדים מקצועות רפואה, כרופאים, כרוקחים, שם גם עשינו תיקון היסטורי השבוע, שהרוקחים עם רק 2 של ניסיון בחוץ לארץ יכולים לחזור לארץ. יש כאלה שאמרו, זה טוב לעולים החדשים. אני אומר לכם, הילדים של המגזר הערבי יחזרו הרבה יותר מהעלייה, ואנחנו זקוקים לא פחות מהם מאשר לעלייה, שלא אתפרש אני לא ציוני, אני מאוד ציוני. אז באמת תודה ליום הזה, ונמשיך לפעול. תודה.